שלום שלום לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון טדי בירושלים. אנחנו עם המשחק שפותח את המחזור התשיעי בליגת ווינר. הפועל ירושלים מארחת את מכבי נתניה. ורגס עם כדור קרן לא הכי מוצלח, אבל זה מגיע טוב, וגם זה נכנס טוב. 1-0 למכבי נתניה. איגור זלטנוביץ' נמצא שם במקום הנכון כדי לדחוף את זה עם הראש ולהכניע את נדב זמיר. 1-0 לנתניה, כך מתחיל העידן של יוסי אבוקסיס. ריצה עכשיו קדימה של נתניה להתקפה מתפרצת, זה נשלח טוב לעבור של אוס בילו. מאור לוי גם עושה תנועה, זה בדרך אליו, זה עופר את כולם אבל לא מגיע אל הכתובת הנכונה. פרדי ורגס לוקח את הכדור, מרגיש למרכז, וזה 2-0 למכבי נתניה. ויש לו צמד שערים לאיגור זלטנוביץ'. איזו פתיחה חלומית ליוסי אבוקסיס. כשהוא חוזר למגרשים, הוא חוזר לליגת העל, הוא מחזיר את השמחה לאוהדים. ומכבי נתניה 2, הפועל ירושלים 0. זה הכדור שעולה לפינה רחוקה יותר, וההזדמנות של הפועל ירושלים עם בעיטה מבחוץ. איזה גול גדול! אדון סדריק טון עושה את השער הזה, מחזיר את הפועל ירושלים למשחק, מחזיר את הצבע האדום ללחיים של האוהדים. 2-1, חזרה הפועל ירושלים בגדול עם סדריק טון. ועכשיו על מגור, ינסה להרים כדור למרכז הרחבה, מצליח לעשות את זה, ועוד איך הוא מצליח לעשות את זה. שוויון 2, דקה 51, איבר רצום מגיע כמו סופה מאחור ומתחבר לכדור הרוחב המושלם הזה. 2-2 באצטדיון טדי. תראה מה קורה עכשיו, אין הגנה עכשיו להפועל ירושלים, ומכבי נתניה יכולה לרוץ קדימה, רק לנווט את זה נכון. הנה הכדור שהולך לצד, ומשם זה הולך על המשקוף. והוא תופס את הראש בצדק אוס בילו, וגם את הפנים. התקפה נמשכת עם ג'טי. כדור טוב, מאור לוי נוגח את זה, איזו הצלה נהדרת של נדב זמיר. קרם ג'אבר, הוא מעניין שלו. ורגס מצליח לברוח, גם מכניס כדור מצוין, זו הזדמנות לנתניה. עוד ההזדמנות הזאת קורית, וזה הופך ל-3-2 למכבי נתניה. איזה זווית קשה. אריברטו דברס, המחליף, כובש את השער הזה ומקפיץ את האוהדים של מכבי נתניה. הוא היה נחוש, כל ההתקפה הזו הייתה התקפה קשה כזאת, שבסופו של דבר הולידה את השער הזה. חיבוקים לכולם. וזה הכל, מסתיים לו המשחק בטדי. יוסי אבוקסיס חוזר לליגת העל עם ניצחון במשחק הבכורה שלו על הקווים של מכבי נתניה.